Ja, jetzt hat der Quality, kann ich den erstellen, mal später um der FPS. תגיד לי אם התחיל השידור אם אתה רואה. כן, רק שבטח אני אשמע את עצמי שם. עד נגלה. אתה רוצה שאני אשתיק את המיקרופון? בסטרים? כנראה לא. כן, אני שומע את עצמי. אני כל כך... אני משחק, אז אני לא מקבל יותר מזה. טוב. שנייה אחת.